פנתינאיקוס, שאוברדוביץ' בחר להתחיל עם שלושה גרדים, שלושתם גרדים קלעים, גם קוטלאי, גם שפנוביץ' וכמובן לקוביץ', מה שיאפשר להם אולי לעשות חילופים במשחק המעבר של מכבי. שרסים כתור ראשון לפסטון! וזה מה שמכבי תל אביב וחמשת אלפים האוהדים שלה. מכבי רגילה להתחיל את המשחק בהכנסת כדור פנימה, וראינו את המסירה הפנטסטית של שרס. ועכשיו עוד מסירה לעבר פסטון, הפעם של פורשטיין. ומי שהציל אותנו עכשיו זה אורי לוי. הכדור הזה עשה את דרכו ישר אל הראש של חמולי, אבל אורי בזינוק כמו בימים הטובים. בונמי את הכדור הזה, מכבי תל אביב הייתה בדרך לסל שני, אבל ההתקפה הזאת נחסמה וזוהי עבירה. פסטון הולך. עבירה של לקוביץ', ומכבי פתחה מאוד נחושה. צריך לזכור שמכבי עושה כ-60% מהנקודות שלה במהלך 8 השניות הראשונות של ההתקפה, וראינו כבר דוגמאות לכך. הקצב, אם יהיה מהיר, הוא טוב למכבי תל אביב. מכבי שואפת לתוצאה גבוהה. פנתינאיקוס רוצה תוצאה נמוכה. פנתינאיקוס הולכת עם לקוביץ' מספר 7. שפנוביץ' חודר את כל הדרך פנימה, וכמובן של הסל הזה מראים לא רק אוהדי פנתינאיקוס אלא גם האוהדים של טאו. כן, וחבל שלא עצרו אותו בעבירה, כי בסופו של דבר אסור לתת סלים קלים במצבים כאלה. מספר 19 הוא קוטלואי, אחד מהוותיקים ביורוליג השנה, בן 31, פתח את העונה בסיאטל אבל חזר לאירופה כדי לחזק את פנתינאיקוס. בינתיים פארקר לא מקבל את השריקה לעבירה כמו שהוא רוצה. לקוביץ' עושה את הדרך לסל ונחסם בעבירה. והנה אחד הדברים שמכבי תל אביב חוששת ממנו יותר מכל, וזה העבירות של פסטון, במיוחד הערב כשתומאס בבית. כן, אבל זאת עבירה הכרחית. אנחנו ראינו עוד קודם בהוצאת החוץ שפנתינאיקוס נערכו היטב להוצאות החוץ של מכבי. אנחנו יודעים שמכבי קולים הרבה נקודות מהוצאות חוץ תחת הסל, אבל פנתינאיקוס מיד שמירה כפולה לאנטוני פארקר, מנעו את זה ויצאו מיד להתקפה מתפרצת. לקוביץ' הסלובני, עונה שלישית בפנתינאיקוס, אחרי שהיה בנובו מסטו, פיינל פור ראשון של השחקן הזה, גם בעבר ולמעשה אפילו בהווה. פה ושם נשמעים חיבורים של לקוביץ' למכבי, במיוחד אם שרס יעזוב. אני רוצה להזכיר שהוא, אגב, והנה פנתינאיקוס שמירה לוחסת על כל המגרש אחרי זריקות עונשין. לקוביץ' בזמנו היה מועמד למכבי תל אביב, בסופו של דבר הוא בחר את פנתינאיקוס, ואז הגיע בנו אודריך במקומו למכבי תל אביב. עדיין נפילה של פסטון על הפרקט, אבל השופט יונגרן לפיני לא נותן לו את העבירה, וזה יהיה כדור חוץ לפנתינאיקוס שמוליכה כאן 4-3 על מכבי תל אביב. חצי גמר הפיינל 4 2005. לקוביץ' מוליך את הכדור, שוב צ'פנוביץ', קלט טוב מחוץ הקשת, פסטון נצמד אליו, צ'פנוביץ' עולה וקולע. אלה שתי נקודות של צ'פנוביץ'. יש בעיה במצ'אפ הזה, בסטון לא כל כך מותאם לשמירה על שחקן כמו צ'פנוביץ', שמוריד את הכדור לרצפה בצורה טובה. עבירה של קוטלואי תוך כדי הכניסה הזאת של שרס. שרס כבר מחלק ציונים ובא בטענות לשופטים. מכבי תל אביב פתחה ב-3-0, הריצה עכשיו היא של פנתינאיקוס 6-0, אבל הכדור הזה יהיה מהצד של מכבי תל אביב, וטל בורשטיין יכניס אותו למגרש. וויצ'יץ', וויצ'יץ' מקבל שמירה צמודה של צרצריס, זריקה ראשונה של שרס והחטאה ראשונה פנה, של... פנה הסתיעו פה, הם עברו להגנה אזורית בזמן שהכדור היה בצד, ומכבי הוציאו תרגיל נגד שמירה אישית, וככה הם די בלבלו את מכבי שלקחה זריקה לא טובה. צ'פנוביץ' רוצה את בטיסט, אבל נמנע מלמסור לו את הכדור, אבל בטיסט עכשיו נלחם על הריבאונד ופסטון זוכה בו. 6-3 פנתינאיקוס. שרס למכבי תל אביב. בורשטיין
בורשטיין צריך להוציא את הכדור, מכבי צריכה לחשוב על זריקה כי יש עוד 4 שניות, ואת הנקודות עושה וויצ'יץ', את העבירה עושה צרצריס, מספר 12, השומר שלו. כן, אבל ראינו שהיוונים ערוכים לתרגילי ההתקפה של מכבי תל אביב, היה בסוף פשוט אלתור של וויצ'יץ' שלקח את הכדור מהטופ אוף דקי, מהקו למעלה, מעל קו העונשין, והגיע עד הסל וגם עשה מזה את המקסימום, הוציא גם את הסל, מקווה שגם יקלע. וויצ'יץ' עם הגופייה מספר 7, הגופייה של טוני קוקוץ', אותו וויצ'יץ' מעריך ומעריץ, עושה משלים 3 נקודות בהתקפה הזאת, ומכבי בשוויון 6. הנה מכבי במצ'אפ זון שלה. שליטה לעבירה של וויצ'יץ'. תשמע, יש פה קרב בלתי רגיל בין המאמנים, קרב מוחות נהדר, מאמנים מחליפים הגנות תוך מהלך המשחק, זה יפה מאוד לראות. צרצריס, לקוביץ', קוטלואי, שפנוביץ' בצד אחד, לקוביץ' בצד השני, ויש שם הליכה, לא, או שזה... שלוש שניות. כן, שלוש שניות. זה שריקה מאוד, שריקה מאוד נדירה, לא שורקים הרבה שריקות כאלה בכדורסל. ואנחנו רואים את אוברדוביץ' כמה שהוא לא מרוצה. שוויון 6, פארקר מוליך את מכבי, שרס. פארקר, בורשטיין, פסטון נכנס עכשיו לתוך הצבע, בורשטיין עולה לסל ועושה את הנקודות. היוונים מבצעים חילוף על הפיק אנד רול, על החסימה של מכבי, ומנסים לעשות שמירה כפולה לשחקן שמקבל את הכדור. מכבי מצאו את הפתרון בצורה מאוד יפה. שתיים הפרש למכבי, קוטלואי לוקח את זה לשלוש, אחד מהשחקנים שמכבי תל אביב צריכה להיזהר ממנו מהטווח הזה. קוטלואי הוא גארד גבוה, הוא מסוגל להוציא את הקליעה מהמקום, הוא לא צריך לעשות הכנה, ולכן וויצ'יץ' התקשה מהפינה לצאת עליו. פסטון עם הנקודות למכבי שמחזירה לעצמה את היתרון, 10-9. החדירות של שפנוביץ' בהתחלה גרמו לפיני להעביר את הקבוצה על המצ'אפ זון. קוטלואי מחטיע פעם, ריבאונד של פסטון שנלחם על הכדור הזה ונותן אותו לשרס. שרס עם החדירה, הכדור לא נכנס, וויצ'יץ' לוקח אותו ושם אותו בפנים. מלחמה נהדרת של מכבי תל אביב, גם בהגנה וגם בהתקפה. אבל איזה יופי של חדירה של שרס, הוא מצא את הפתח הצר הזה להגיע ובוצ'יץ' היה במקום. 3 למכבי, שוב קוטלואי, לא, הפעם זה שפנוביץ', וגם לו יש אחוזים גבוהים, שפנוביץ' קולע ב-34% בדרך כלל מהשלוש העונה. וראינו דוגמה לסגנון של פנה, חדירה למרכז והוצאת כדור לקלעי, לכן גם עלה אוברדוביץ' עם שני קלעים, גם שפנוביץ' וגם קוטלואי. שרס שוב מנסה לשלוש. עבירה. עבירה של מספר 12, צרצריס. אוברדוביץ' לא שקט. יש שם איזה עימות בינו ובין פיני. אצל אוברדוביץ' זאת שיטה. הוא עושה את זה במודע, הוא מדבר עם השופטים, הוא מדבר עם המזכירות, הוא מדבר עם כל מי שהוא יכול. כשהוא רואה שמשהו לא הולך, הוא עושה את זה. ועכשיו אנחנו רואים איך שהוא ניגש לספסל ומדבר עם כולם. זה אוברדוביץ'. שלוש זריקות של שרס. רגע נדיר ביורוליג, שרס הוא הקלה מספר אחת מהקו בכל הזמנים ביורוליג. מסתבר שהלחץ משפיע גם על הטובים. פסטון בינתיים עם 5 נקודות, וויצ'יץ' עם 5, בורשטיין ושרס עם 2. אלה הקלעים של מכבי, שמובילה כאן ב-2 הפרש על פנאתינייקוס. שפנוביץ' עושה את הכניסה ונותן את הכדור מצוין לצרצרי שמקבל חסימה, ועוד אחת של פסטון, אבל הסל הזה נחשב, ופאביו פקיני האיטלקי מסמן לסל, הוא כמעט עולה עם הנעליים שלו על המזכירות. בסדר, הבנו, סל.
כן, בהחלט סל, אבל עד עכשיו יש בעיה למכבי לעצור את החדירות של פנתינייקוס, שמבססת את המשחק, תחילת ההתקפה שלה זה חדירה. שוויון 14, משחק צמוד בינתיים בין שתי היריבות הוותיקות האלה. פארקר, מה הכתיב? פסטון הולך אל הריבאונד, לוקח אותו. תראו את המלחמה הזאת של פסטון, בורשטיין נמצא שם אחורה כדי לעזור לו, לא נכנס, ואת הריבאונד הזה לוקח צרצריס. לקוביץ' עם הכדור, עם ההתקפה הזאת, כניסה מצוינת, אבל הוא לא יכול להגיע אל הסל. שרס, פסטון! אין אחד מחמשת אלפים אוהדים של מכבי תל אביב שיושב עכשיו על הכיסא. וראינו כאן את ההבדל בין שרס ללקוביץ'. שרס קודם חדר כמו שצריך והייתה אפשרות לקחת ריבאונד מההחטאה שלו. לקוביץ' נכנס עם הראש בקיר, הביא את עצמו למצב בלתי אפשרי. שתיים למכבי, שוב ניסיון של לקוביץ' לחדור, הפעם הוא מוציא את הכדור החוצה. קוטלואי עם המסירה לצ'פנוביץ', שוב קוטלואי, שתי שניות לזרוק, זריקה קשה של קוטלואי, והכדור של מכבי. בורשטיין. עבירת תוקף של בורשטיין. בהחלט, שריקה נכונה, טל דחף אותו עם היד הנגדית. מכבי תל אביב מחמיצה הזדמנות לנצל את איבוד הכדור הקודם של פנתינייקוס ולהגדיל את היתרון. ואנחנו כבר רואים שינויים של אוברדוביץ', נכנס אלברטיס לשחק בעמדה מספר 4 במקום צרצריס, ודיאמנטידיס נכנס במקומו של קוטלאי. דיאמנטידיס אגב נבחר לשחקן ההגנה של היורוליג השנה. בטיסט לא מצליח לשים את הכדור בפנים, שוב פנתינייקוס מסיים את התקפה ולא כלום. האם פעם מכבי תצליח לנצל את זה כדי לעשות נקודות? בורשטיין נכנס מצוין פנימה, אבל הכדור, כן, נכנס בסופו של דבר, קשה, אבל נכנס. חדירה נהדרת, הוא שמר על הכדור עם הגוף ואי אפשר היה לעצור אותו בכלל. 18 מכבי, 14 פנתינייקוס. לקוביץ' מקבל מאלברטיס את החסימה, זהו בטיס. פרויצ'יץ' עליו, בטיס מוציא את הכדור החוצה ללקוביץ'. אלברטיס עם הכניסה, עם הנקודות. אתם ראיתם עכשיו נקודות של השחקן הכי ותיק ביורליג, סיאן הופעות, זוהי הופעה שביעית שלו בפיינל פור, אלברטיס. בינתיים יש שם שריקה לעבירה, האם זו שנייה של לקוביץ'? לא. אבל ראינו את האיכות המסירה של שרס, שהעביר את הכדור, שהשחקן היה עם הגב אליו ולא יכל לראות את המסירה הזאת. הנה פמליג הגרמני על המגרש במקומו של בטיסט. בטיסט באמת לא נתן הרבה תפוקה לאוברדוביץ', גם חסמו אותו. ופמרלינג מספר 9 הגרמני הגבוה, עוד מעט אנחנו נראה אותו על מתחם המתרכזים. בפארקר מספר 8, פיינל 4 רביעי שלו וארבע עונות למכבי, MVP של היורוליג השנה, ה-MVP של הפיינל 4 בשנה שעברה בתל אביב. עוד ניסיון של פארקר, והפעם זה בפנים, והיתרון של מכבי עולה ל3. לקוביץ' לפנתינייקוס. אלברטיס מסתכדור לפמרלינג, והנה עבירת תוקף של פטריק פמרלינג, לפני שנתיים אלוף אירופה עם ברצלונה, מנסה לעשות את זה גם עם פנתינייקוס השנה, אבל הוא דוחף את קומטוס. ואוברדוביץ' מסמן לו מהצד עם הידיים, יש לך יתרון של חצי מטר עליו, בשביל מה אתה עושה את העבירה הזאת? כדור הולך אל פסטון, קצת בורח לו מהידיים, קומטוס בא לעזור, נותן את הכדור לפארקר, עבירה של אלברטיס. שתי זריקות, היוונים עברו את תחום ארבע העבירות הקבוצתיות, מבחינתם זאת עבירה טיפשית. מה רוצים שם השופטים מהספסל של מכבי? מה רוצה פאביו פקיני האיטלקי? קצב צבירת הנקודות עד עכשיו של מכבי הוא טוב. אנחנו יודעים שבדרך כלל תחילת משחק קבוצות עוד חזקות, רעננות, מנסות את כל מה שהם רוצים מבחינה טקטית, ומכבי יעברו את ה-20 נקודות ברבע הזה בלי בעיות לדעתי. הנה הם על ה-20 כבר עכשיו, שאנחנו 2:51 לסיום הרבע, ועוד ניסיון אחד של פארקר מהקו. כאן זה בפנים, 21-16 למכבי תל אביב. דיאמנטידיס היום בן 25,
כמו שאמרת, שחקן ההגנה הטוב ביותר, הוא מזין עכשיו את הדור טוב את לקוביץ' שעושה עוד שתי נקודות ומצמצם את היתרון של מכבי לשלוש. ועכשיו גם עושה עבירה לקוביץ', שנייה שלו. כן, הלחץ של לקוביץ' על בורשטיין, הוא חשב שהוא יוכל לקחת אותו כדור, טל שמר יפה על הכדור עם הגוף והוציא עבירה, מקבל בונוס שתי זריקות. טל בורשטיין, במשחק טוב, ארבע נקודות שלו בינתיים. את הכדור החזר הזה לוקח דיאמנטידיס. בורשטיין חמש יחד עם הזריקת העונשין האחרונה, הלפני האחרונה הזו שנכנסה. שטפנוביץ' מוציא את הכדור לדיאמנטידיס, מקבל אותו מחוץ הקשת. שטפנוביץ' מחטיא, ריבאונד, פארקר שרס, לא נכנס. חמרלינג מנצח את פארקר בריבאונד. הכדור הזה יהיה של פנאתינייקוס. שוב הסגנון של פנאתינייקוס, חדירה והוצאת כדור לכלייה מבחוץ. שתי דקות לסיום הרבע הראשון, מכבי ביתרון 4. דיאמנטידיס. מכבי עדיין במצ'אפ זון שעושה אותו מצוין כל השנה. דיאמנטידיס מוציא את הכדור החוצה. שפנוביץ' מנסה, מחפש את החבר'ה שלו בתוך הצבע, וחסימה מצוינת של אחד החוסמים הטובים ביורוליג, בסטון. השעון נגמר לפנאתינייקוס, והכדור יהיה של מכבי. יופי של הגנה, מכבי סגרו יפה מאוד, הכריחו זריקה קשה, ובסטון מרחף באוויר ומונע זריקה וסל קל. פארקר, יופי של מסירה, בורשטיין בקצה השני של המסירה, ובורשטיין על שתי הנקודות האלה. ערב טוב מאוד בינתיים של בורשטיין. מכבי עולה ל-25-18. לקוביץ' לפנאתינייקוס, מנסה את החדירה, כמעט ומאבד את הכדור, אבל מוצא שפנוביץ', שפנוביץ' מוציא חוצה לאלברטיס. הנעת כדור מהירה מאוד של היוונים, אבל הם צריכים לזרוק, ותראו איזה זריקה משוגעת הם לוקחים בסוף. הכדור איכשהו מגיע אל פמרלינג, ולטענתו שפארקר פמרלינג עשה צעדים, אבל אין שריקה, והיוונים איכשהו יוצאים מהדבר הנוראי הזה שקראו לו התקפה, ולא עושים את הנקודות. יש כאן עבירה, התקפה די משונה ומשוגעת של פנאתינייקוס, אבל בסופו של דבר הכדור נשאר שלה. כן, מכבי במצ'אפ זון שלהם מכריחים את היוונים לפעולות קשות, ושחקנים שעומדים חופשיים לא זורקים, ואז שמעבירים את הכדור לקלעים, ההגנה של מכבי מחכה להם שם, והם מכריחים את היוונים פשוט לזריקות קשות. היוונים היה עכשיו מזל שקיבלו את הפוזיישן הזה. דרק שר עכשיו את שרס, ואמור להיות יום חשוב מאוד לדרק שר בהגנה, כאשר אנחנו מתחשבים בכך שהיוונים אוהבים לתקוף עם שחקני הקו האחורי שלהם. אבל בינתיים מכבי מתרכזת בהתקפה, כאשר פארקר עם הכדור, דיאמנטידיס צמוד אליו, עכשיו מתקרף גם אלברטיס, ובורשטיין עולה ולא עושה הפעם את הנקודות. הכדור בידיים של אלברטיס, ועכשיו לקוביץ'. היוונים החזיקו התקפה אחת עד הסוף. עוד שש שניות, הכדור לא נכנס, ועדיין יהיה לזריקה האחרונה, וזה גם לא נכנס, והמחצית הזאת מסתיימת. הרבע הזה כמובן מסתיים ב-25-18 לצהובים של מכבי תל אביב. רבע טוב, פתיחה טוב. ריבות לאבד 17 פעם את הכדור. כן. כמו שאנחנו רואים את התחלת המשחק, את הרבע הראשון, מכבי ל-17 כנראה לא יגיעו. לפי הקצב הזה, אבל אתה יודע שזה משתנה לפעמים. לא יגיעו, לא יגיעו. עכשיו, מכבי להוציא פעם אחת שפנה לחצו אחרי הזריקות עונשין וגרמו למכבי לאבד את הכדור, מכבי לא איבדה את הכדור, שלטה בקצב המשחק,
מצא פתרונות נהדרים לעובדה שפנה, כשהיא שומרת אישית, הולכת לשמירה כפולה ושאר השחקנים מצמצמים וסוגרים בתוך הצבע. מכבי מצא את הפתרונות לכל הדברים האלה. אם ימצאו את הדרך גם לעצור את החדירות, אני חושב שהדרך של מכבי טובה. קוטלואי עם שלוש הנקודות האלה פותח את, את הרבע השני מצוין עבור היוונים. זה מה שדיברנו, החדירות והוצאת הכדור לקלעי, זה הסגנון של פנה רוב המשחק. יופי של מסירה, יופי של מהלך, פסטון לקומטוס. אנחנו הבנו שבדקות מסוימות ברבע הראשון אתם קיבלתם את המשחק מזווית משונה, אני מקווה שעובדים על זה ויתקנו לכם ואתם תראו את המשחק הזה כמו שצריך. ואם זה ירגיע אתכם, זו הייתה בעיה של כל המדינות באירופה ששידרו מכאן. עכשיו אני מבין שמתקנים את זה, תקנו את זה, ותקנו גם את הניסיון הזה של קוטלואי לעשות עוד נקודות. קומטוס לקח את הריבאונד, עכשיו דרק שרפ נכנס פנימה, עושה את הנקודות וגם ילך אל הקו. שרס הראשון שמגיע אליו כדי לתת לו צ'פחה. דרק שרפ, פיינל פור חמישי, עונה תשיעית במכבי, 185 משחקי יורוליג, שצריך אותו, הוא שם. איזה נחישות של דרק בחדירה לסל, הוא פשוט זרק את עצמו לתוך הטבעת, ועם הניסיון שלו הוציא גם את העבירה מאלברטיס. דרק שרפ על הקו, בין 33 וחצי. עושה את הנקודה הנוספת, מכבי 30, פנאתינייקוס 21. פסטו נזהר שלא לעשות עבירה, ובסופו של דבר כן עושה את העבירה. הוא נזהר לא לעשות אותה ועשה אותה, כי לפעמים שאתה מנסה להיות, לתת את הדרך, אתה עושה אותה, כן. השתת יד הזאת המהירה, ולפסטון יש כבר שתי עבירות. כן, אבל אתה יודע, במבט של אחרי ההילוך החוזר, זה היה די כזה גבולי כזה, ויכול להיות שהלחץ של אוברדוביץ' על השופטים משיג פה ושם את השריקות האלה. שווה כמה נקודות במשחק הלחץ של אוברדוביץ'. אוברדוביץ' שווה הרבה נקודות לקבוצה שלו. דיאמנטידיס, עונה ראשונה ביורוליג, בא מאירקליס, שם הוא שיחק בעונה שעברה. השחקן שאמור להוריד קצת מהעומס על לקוביץ', בינתיים בסטון יורד לספסל. ומכבי תל אביב עכשיו עם וויצ'יץ', פארקר, קומטוס, שרף ושרס. וויצ'יץ' נכנס פנימה, מוציא את הכדור החוצה. דרק מקפיץ את השומרים שלו, אבל נתקל ברגל של אחד מהם ומאבד את הכדור. פארקר מוציא את הכדור מצוין מקוטלואי. איזה מהלך פנטסטי של אנטוני. פעולה מדהימה. והוא עושה את המהלך הזה, מנסה לעשות אותו לסוף הדרך. פמרלינג עושה את העבירה. מספר 9, פמרלינג, 213 סנטימטרים. ותראו את פארקר, איך הוא מצליח להוציא את הכדור מקוטלואי, נהדר. גם הפעולה הגנתית נהדרת וגם ניסיון שלו, פשוט הוא החליט שהוא הולך ומטביע את הכדור מעל פמרלינג, ופמרלינג ביצע את העבירה. אנחנו נמצאים 8 דקות 14 שניות לסיום הרבע השני. מכבי ביתרון 6, עכשיו 7 עם הנקודה הזאת של פארקר. שהיא הנקודה הרביעית שלו במשחק. השנייה בחוץ, דיאמנטידיס, מספר 13, לפנאתינייקוס. שוב מקבל את הכדור מלקוביץ'. הולך אל הגבוה פמרלי. דיאמנטידיס. שלוש נקודות של דיאמנטידיס. 46% מחוץ הקשת יש לו ביורוליג. הוא מוריד את היתרון של מכבי לארבע בלבד. אנחנו רואים בדקות האחרונות שפארקר הוא המוביל כדור של מכבי. שרס מוסט הצידה לעמדת הקלעי, שבצד השני עומד דרק שרפ, ומנסים לבצע פיק אנד רול דרך המרכז עם פארקר ושחקן גבוה. שרף מחזיר את הכדור, שרס,
קומטוס מנסה לתת לו את החסימה תוך כדי מכות עם דיאמנטידיס. שרפ לשלוש, טוב! היכולת של דרק לעלות מהמקום ולקלוע לשלוש היא יתרון עצום, כי כשהשחקן שלו עוזר הוא לא מספיק להגיע. הצד השני, הנקודות האלה של דיאמנטידיס. שוב דרק שרפ עם הנחישות של עבוד, שתי נקודות! ואוברדוביץ' בטירוף, הוא מסמן איזה שהם סימנים עם הידיים לקבוצה שלו, והם כנראה לא רואים ולא מוכנים לשינויים האלה. הסימנים הם בסרבית. ידבר יוונית, או גרמנית במקרה של פמרלינג. או, פמרלינג, יתרון עצום על קומטוס, ממש מתחת לסל, ואם לא תבוא עזרה, הוא בלי שום בעיה כל העת. ואולי זו הסיבה שגרין מתיישב עכשיו על ספסל המחליפים, כדי להיכנס עוד מעט. טוב, טוב שיניב נכנס, כי פיני מיד ראה על מה שדיברנו עליו, וחשוב גם לשתף כמה שיותר שחקני ספסל בחלק הראשון של המשחק, שבמידה ותצטרך אותם במחשתית השנייה, יהיה להם כבר תחושה למשחק. שרף נותן ליניב גרין את הדרך הכי טובה להיכנס למשחק. זה פלמקר אמיתי, ככה מכניסים שחקן למשחק. 38-31 מכבי. דיאמנטידיס, אלברטיס, שוב דיאמנטידיס, 8 שניות לזרוק. דיאמנטידיס מצליח לאבד את הכדור בפעולה משותפת של גרין ושרס, ועכשיו שרס מוציא החוצה, שרפ! עבירה, ושרפ ילך אל הקו 3 פעמים. איזה ערב נהדר בינתיים של דרק שרפ. תשמע, ואני רוצה לתת את המחמאות לשרס, הוא פשוט שם את הכדור בידיים של השחקנים הנכונים, אם זה לקליות מבחוץ, אם זה לזריקות מתחת הסל, וזאת הגדולה של שרס. אתה יודע, הרבו הרבה לפני המשחק לדבר על שרס, לקוביץ', שרס, לקוביץ', איפה זה ואיפה זה. פסק. חוזרים מפסק הזמן, 6 דקות, 13 שניות לסיום הרבע השני, 38-31 למכבי. בדקות האחרונות משחק המעבר של מכבי, שמנוהל בצורה יוצאת מהכלל על ידי שרס, היוונים לא מוצאים פתרון לכך ועושים שגיאות או בקבלת סלים קלים תחת הסל, או אנחנו רואים בעבירות על שחקנים שזורקים, במיוחד שחקנים שקולים טוב בדרך כלל מהקו, שגיאות גדולות, ובשביל זה גם נלקח הפסק זמן של היוונים למעט לדבר בוודאי על הדברים האלה. בדרך יהיו עוד שתי הזדמנויות מהקו, שחקן של 83% היוונים ינסו לקחת איזשהו יתרון על ידי ציוות של אלברטיס כרגע בעמדה מספר 4. אלברטיס הוא קלעי פנטסטי לשלוש נקודות, עד למשחק הזה יש לו 50% מטווח השלוש, זה אחוז פנטסטי, ואני מניח שהם ינסו איכשהו להביא את היתרון הזה מול וויצ'יץ' ומול גרין, תלוי מי ישמור שם על אחד הגבוהים לידי ביטוי. מפגש עשירי של דרק שרפ עם פנאתינייקוס מאז שהחל ללבוש למדים הצהובים של מכבי תל אביב. 11 נקודות לדרק שרפ. אני רוצה להזכיר לכם שבמשחק האחרון בפזרו הוא קלע 15 נקודות, גם אז היה לו משחק טוב. מכבי צריכה את דרק שרפ ברגעים המכריעים של העונה. עכשיו דיאמנטידיס. בעצם היוונים משחקים עם 4 שחקנים בחוץ ופמלינג בפנים. עיבוד כדור של אלברטיס, יש לומר לא ממש במשחק בינתיים. מכבי חוזרים מטיים אאוט, משנים הגנה, חזרו חזרה להגנה אישית והיוונים התבלבלו. וויצ'יץ' מוציא לבורשטיין שהולך לשלוש, לא טוב, אבל ריבאונד וויצ'יץ'. שרס מבקש לקבל את העניינים חזרה לידיים, הכדור שלו. מה יעשה שרס עכשיו? נותן לגרין, וגרין דורך על הקו. כן, יניב טעה, הוא היה צריך למסור מיד את הכדור ולא לחכות, כי הוא גרם, שרס גרם להגנה להתכווץ, ומכבי כבר עשו את זה טוב במהלכים אחרים. אנחנו רואים שוב את הלחץ של שרפ על מוביל הכדור, ומכריחים שחקן אחר להוביל את הכדור. מספר 10 הוא חצי ברטס. ויורדים שוב למאצ'אפ זון. דיאמנטידיס. בורשטיין הולך איתו, הכדור הולך אל פמרלינג. תשמע, זה יפה לראות ניסיון של דרק שרפ לחסום את פמלינג. אתה יודע כמה ההבדל ביניהם בסנטימטרים? פמלינג הוא 2.17. אבל תראה, הגיע
2-13 ודרק שרפ הוא 1.83 מטר. יש לך מחשב לחשב את זה? תוסיף לזה את הניתור המצוין של דרק שרפ. מר פטריק פמרלינג על הקו. בשנתיים כאשר הוא זכה עם ברסה, הוא קלה 4 נקודות בשלב חצי הגמר בניצחון של ברסה לצסקה. פמרלינג יש עכשיו 3. הוא בערך כלל קלעי של מעל 70% מהקו. עכשיו 4. הייתה לו נפילה גדולה השנה לפמרלינג בטופ 16, הוא ירד באחוזים שלו ביותר ממחצית, אבל חזר לעצמו בפלי אוף נגד פילזן. ושוב היוונים ניסו לחץ אחרי זריקות עונשין. יו, עזוב את הלחץ של היוונים, תראה מה דרק שרף עושה כאן. ושרף שבר את זה ושם את הכדור לדרק ביד. ובטיסט חזר במקום פמלי. הניסיון של אלברטיס ל3, יש כאן עבירה על דרק שרף, אבל אין כאן שריקה, אז כנראה שלא הייתה עבירה. אנחנו ראינו שם את אחד היוונים זורק את דרק אל הפרקט. הכדור של הירוקים. זה עבירה נוספת. רמי, בוא אני אגיד לך משהו. גרין. בכדורסל לא מנצחים משחקים אם זורקים רק מ3, והיוונים זורקים רק מ3 בדקות האחרונות. אז נכנס 1 או 2, לאורך זמן זה לא יכול ללכת. היוונים עם 4 מ-13 מחוץ הקשת בינתיים. הציברטס. העבירה של שרס, עבירה מאוד מאוד מיותרת. פנתינייקוס בדרך כלל זורקת 30% מסך הזריקות שלה ל3 נקודות. מכבי רק 21%. 21% מסך הזריקות, כמות הזריקות. זה מראה על סגנון הקבוצה. מכבי מחפשת זריקות טובות. מכבי תל אביב זורקת במספרים פחות זריקות ל3, מחפשת יותר פנימה, וכאשר זריקות חופשיות טובות ל3, קולעת אותן באחוזים טובים. שרס בינתיים ירד ופארקר חזר. הכדור יוצא החוצה אל אלברטיס, ששוב זורק מ3, שוב מחטיא. האחוזים של פנתינייקוס מחוץ הקשת יורדים. מכבי תל אביב צריכה לנצל את זה, והנה נפתח הפתח לבורשטיין! איזה יופי! איזה משחק גם לבורשטיין, גם לדרק שרף. דוגמה נהדרת למשחק המעבר של מכבי, זריקה רעה מהפינה ל3, ירידה לא טובה להגנה, פיק אנד רול במעבר ובורשטיין נחוש. עוד עבירה של יניב גרין. יניב גרין, עבירה שנייה. אוברדוביץ' בפיגור של 12 נקודות. דיברנו תחילת המשחק שמכבי רוצה סקור גבוה, היוונים רוצים סקור נמוך, זאת אומרת הם רוצים קצב משחק איטי. בינתיים קצב המשחק הוא בחד משמעית לכיוון מכבי תל אביב. מכבי יגיעו ל-50 נקודות בלי שום בעיה במחצית הזו, ואם בסך הכל מכבי יגיעו ל-90 נקודות שלהם שהם עושים בדרך כלל במשחקים בממוצע, הניצחון גם יהיה של מכבי תל אביב. דיאמנטידיס, האיש שבעצם היה אמור לתפוס את מקומו של אריאל מקדונלד בפנתינייקוס, בגלגול הקודם שלו עם הרקליס הוא ביקר בהיכל נוקיה בסופרוליג וקלה שם כמה נקודות נגד מכבי. עכשיו הוא מצמצם את הפיגור של פנתינייקוס ל-11. אנחנו 3 דקות 45 שניות לסוף המחצית הראשונה. אחרי כל פעם שיש זריקות עונשין, היוונים מנסים ללחוץ על כל המגרש, להכריח לאיבוד כדור, שמירה כפולה, מכבי כבר התרגלו לזה. זה לא פעולה שאתה יכול לעשות כל הזמן נגד קבוצה מאומנת. צריך להפתיע, זה הפך די שגרתי ומכבי ארוחה. בורשטיין, מעדיף שלא לקחת את הזריקה ל3. מכבי צריכה להתחיל לחשוב על זריקה. שרף עושה את זה ל3, לא טוב. אבל הוא עשה את זה כאשר נותרו 3 שניות על השעון. עכשיו דיאמנטידיס. והנה, לפעמים זה נכנס, ולצ'פנוביץ' זה נכנס. יש קלעים טובים אצל היוונים. השאלה איך לוקחים את הזריקה? פה הייתה זריקה ממש טובה, חופשית לגמרי. וויצ'יץ' איחר, יש בעיה במצ'אפ זון של מכבי, סגירות לפינה. בורשטיין מחפש את וויצ'יץ', מוצא אותו. דרק. טוב מאוד
אנטוני, ואנטוני נתקל בחסימה הזאת של אלברטיס. הציברטס, אין כאן עבירה, אבל הכדור יישאר כדור חוץ. המשחק של מכבי פחות מאורגן, ששרס על הספסל, מגיעים למהלכים פחות טובים. דרך היה חופשי, היה צריך לזרוק לשלוש, הוא ויתר משום מה על הזריקה, ותראה, פיני לא לוקח צ'אנס, מיד עוצר את המשחק, הוא קיבל סל ואיבוד כדור, מיד עוצר את המשחק, יסביר לשחקנים מה צריך לעשות. כן, ועד שהוא יסביר, כשאנחנו בשוויון 14 במהלך הרבע השני, אנחנו שוב יוצאים להודעה. ביום העצמאות. תוכנית תחקירים שדופקת לכם את הראש. אז מה היה לנו? תוכנית התחקירים הגדולה בהיסטוריה. אתם צלם שתוכב אותי? לא, מה פתאום? מגלים את האמת. מה? שמאחורי הקמת המדינה. בשביל זה הבאת אותנו לכאן. אז מה היה לנו? ביום העצמאות, תדעו. חוגגים למדינה קצת אחרת. חמישי, 5:40. על השעון, 2:52 לסוף המחצית השנייה, 45 מכבי, 37 פנאתינייקוס. מכבי זרקה 17 פעמים, מכבי 71% מתחום 2 נקודות, 50% מ-3, ואלה מאזנים טובים. הנה הנתונים האחרים של הכדורים החוזרים וכולי, רק נזכיר שפנאתינייקוס 5 שלשות אבל מ-15 ניסיונות, שזה 33% בלבד. הנתונים שראינו עכשיו לא כך משקפים את מה שקורה פה. המשחק בעצם בנוי ותלוי יותר במה שמכבי מייצרת. היוונים מייצרים את אותו הדבר כל הזמן. זאת אומרת, חדירות פנימה, מסירה החוצה לזריקה, המון המון זריקות מבחוץ. אתה צריך להגיע לאחוזי קליעה טובים מאוד בשביל שהכל ילך לך. זה לא פשוט, זה לא קל. מכבי לעומת זאת משחק את המשחק שלה, לא נלחצת משום שינוי שהיוונים עושים, בחילופי שחקנים, בחילופי הגנות, בלחץ, ועושה את המשחק הרגיל שלה. כדור יישאר של היוונים. אנחנו בחצי הגמר הראשון בפיינל פור 2005, כאן באולימפיסקי במוסקבה. שרס חזר מיד מהטיימאוט, פיני ראה שקצת משהו נתקע, החזיר אותו מיד. יש כאן דריכה על הקו, וזה אומר איבוד כדור ליוונים. ונראה אם יש לנו כאן סטטיסטיקה של איבודי כדור, חמישי, שישי. שמיני. אה לא, שמיני. שמיני לעומת שישה של מכבי. פארקר. וויצ'יץ', גרין. חבל, היה משחק נהדר בין גבוהים. וויצ'יץ' השאיר אותו לזריקה ממש תחת הסל. לא מספיק חזק מתחת לסל במהלכים האלה, יניב גרין. צ'פנוביץ'. הוציא החוצה לאלברטיס. אלברטיס רואה את השעון, אבל נותן את הכדור לחצי ברטה. זריקה רעה מאוד. על הזריקות משלוש כבר דיברנו. עכשיו, בואו נראה אם מכבי מסוגלת לעשות סל בהתקפה הזאת. שרס, בא לנהל את העניינים. לוקח את החדירה, מוציא החוצה פארקר, בורשטיין, מהיר מאוד, טוב מאוד, מדויק מאוד, בורשטיין. פיק אנד רול, חדירה, הגנה מקוותת, שרס יודע לתת את הכדור לבן אדם הנכון, מסירה נוספת, אקסטרה פס, איפה שאנחנו קוראים, בורטון זריקה חופשית לגמרי. רצי ברטס, אלברטיס שוב הולך לשלוש, לאלברטיס יש יד מצוינת לשלוש, אבל הערב זה הראשון שלו. אחת מארבע לאלברטיס. חוזר צרצריס מספר 12. 47-40 למכבי, זוהי התוצאה. אנחנו דקה ו-20 לסיום המחצית הראשונה. פארקר, שרס, וויצ'יץ'. אפשר לראות בתמונה שההגנה של פנאתינייקוס מקווצת לתוך הצבע לכיוון הכדור. ומכבי לא מצליחה לעשות סל מהמהלך הזה. גרין עם עבירה שלישית. מכבי הייתה כבר ב-12 הפרש, פנאתינייקוס יכולה להוריד עכשיו ל-5. מי שהרבה דקות אצל היוונים על הספסל זה לקוביץ', שכל כך הרבה דובר בו כשחקן מרכזי, שחקן מפתח. מכבי מרעננים את השורות, מורידים את יניב וניקולה ומכניסים את קומטוס ובסטון. על הקו דיאמנטידיס,
שחקן עם רגליים זריזות, עם ידיים ארוכות, ויד טובה גם מהקו. כל פעם שמכבי מעלה את קומטוס, תחשוב שבמקומו היה צריך לעלות בסטון. תומאס, דיון תומאס. ואז לבד אפשר להבין מה המשמעות של דיון תומאס בהרכב של מכבי תל אביב. וזה כל עוד קומטוס לא נותן את התוצרת. מכבי מקווה שהוא יעשה את זה בסופו של דבר. שש למכבי. בורשטיין. עוד 41 שניות לסוף המחצית. שרס עם התאיה יוצאת מן הכלל וחדירה טובה, אבל הכדור לא נכנס פנימה. צרצריס, הוא ניסה להתחמק מחסימה בזריקה מתוחכמת ועם פינגרול מה שאנחנו קוראים, והכדור יצא. צרצריס נכנס פנימה, נתקל בקומטוס שמונע ממנו את הזריקה, ושרס עכשיו יעשה את הנקודות. בכל זאת יש כאן פסק זמן. מוברדוביץ' בהשתללות על המזכירות, על השופטים. תראה, לא להאמין, עם ידיים, עם צעקות. מה שאנחנו רואים זה את ההילוך החוזר של החסימה המצוינת הזאת בהגנה והתקפה שהובילה לעוד נקודות של מכבי תל אביב. 18 שניות לסוף המחצית, אנחנו נספיק לעוד תשדיר אחד ואתם חוזרים אלינו לסיום המחצית. חוזרים מפסק הזמן של אוברדוביץ', שאגב מוביל 6-5 ב-11 המפגשים שלו נגד מכבי, אבל בכל מה שקשור למפגשים שלו נגד פיני, הוא ניצח אותו במפגש הראשון והפסיד בשלושה האחרים שבאו אחר כך. ראינו בקליפים את הדקות הטובות האלה של טל בורשטיין, שנותן משחק באמת יוצא מהכלל היום. טל כבר גם על רב גילו הצעיר שחקן מאוד מנוסה, כבר לקח גביע אירופה, כבר היה בפיינל פורים, ואוברדוביץ' ממשיך עם הטענות שלו לכל העולם. בורשטיין עם 12 נקודות, 4 מ-6 מתחום שתי הנקודות, 1 מ-3 מה-3, יש לו גם נקודה אחת מניסיון אחד מהקו. ועכשיו אנחנו עם גור שלף והלפרים על הפרקט. מכבי משחקת עכשיו עם קומטוס, פארקר, הלפרים, שלף ובורשטיין. כן, פיני רוצה למנוע עבירות מהשחקנים המובילים, ולכן להתקפה האחרונה שבלאו הכי תהיה כולה של היוונים, מעלה שחקנים שיכולים אם צריך לתת עבירות. קומטוס הולך על אלברטיס. איזה יופי של הגנה של קומטוס, הכריח את אלברטיס לזריקה קשה. והזריקה האחרונה של בורשטיין לא נכנסת, אבל הרבע הזה מסתיים בעצם בשוויון 18 נקודות. היתרון שהשיגה מכבי ברבע הראשון עומדות עכשיו לזכותה. החצי, 49 מכבי, 41 פנאתינייקוס. הרבע הזה היה צמוד, סך הכל מכבי שומרת על היתרון שלה, השתמשה גם יפה בשחקני הספסל. מהצד השני אנחנו רואים את היוונים, בעיקר את אוברדוביץ', מאוד מאוד עצבני, צועק גם עכשיו בדרך. ראינו, הוא לא חיכה שהקבוצה תיכנס לחדר הלבשה, צעק על שחקנים בירידה לחדר הלבשה. ההפרש די שביר, צריך להיזהר, אבל מכבי בהחלט בדרך הנכונה. אף על פי שהיא נעצרה בדקות האחרונות של הרבע השני, היא אמורה להגיע ל-90 נקודות שלה, ו-90 נקודות יבטיחו למכבי את הניצחון. בעמדת השידור, כאן באולימפיסקי במוסקבה, מולי קצורין ורמי וייץ. מכבי תל אביב 49, פנאתינייקוס 41. מולי קצורין ורמי וייץ כאן לשירותכם. ומולי, אתה מביט בדף הסטטיסטיקה ומוצא שאוברדוביץ' אולי הצליח לעצור את חלק מהאסים של מכבי תל אביב, אבל את הנקודות הוא מקבל במקום בלתי צפוי. הגדולה של שני המאמנים אנחנו רואים בסטטיסטיקה. פיני הצליח למנוע מלקוביץ' ובטיסט את הנקודות שלהם, הם קלו עד עכשיו רק 6, ולעומת זאת מאמן היריב הצליח לעצור את יצ'קיביצ'וס על 4 נקודות, פארקר על 4 נקודות ובוצ'יש על 5 נקודות. מה שהוא לא לקח בחשבון זה את דרק שרפ עם 13 נקודות וטל עם 12 נקודות עם אחוזי קליעה נהדרים. אז זה סיפור המחצית הראשונה, אנחנו עם פתיחת הרבע השלישי עכשיו. כאמור, מכבי ב-8 הפרש. הכדור של צ'פנוביץ', הזריקה הזאת ל-3, אבל הכדור נשאר של הירוקים מהתונה. עניין של פילוסופיית משחק, אנחנו יודעים שמכבי אוהבים להתחיל משחק ומחצית בזריקות בפנים לתוך הסל, ופנאתינייקוס ממשיכים במטווח שלהם. בורשטיין עבירה שנייה. טל בורשטיין, אמרנו אחוזים טובים, טל בורשטיין עם 12 נקודות, 4 מ-6 מה-2, ועוד כמה וכמה נתונים טובים.
שפנוביץ' מנסה למצוא את הדרך פנימה. מכבי במצ'אפ זון. בטיסט. דיאמנטידיס. לא, זהו חציב רטס שנכנס ועושה את הנקודות. כן, ומחמאות עכשיו ליוונים על ההתקפה הסבלנית שלהם נגד המצ'אפ זון של מכבי, והגיעו לשתי נקודות קלות. פארקר למכבי. שרס, מכניס את הכדור מצוין, ובסטון עם שתי נקודות, יש גם עבירה עליו. וזה האסיסט השישי של שרס, נשמע, היכולת המסירה שלו והתאום הקבוצתי, בסטון נע על הגב של ההגנה, מקבל את הכדור, ובסטון תחת הטבעת, הוא השחקן היעיל ביותר באירופה. יש איזה נתון של שרס, היה נכון גם בחצי הגמר ובגמר הפיינל פור לפני שנתיים, כאשר שרס ניצח בברצלונה, היו לו אחוזים נוראים מהשדה. אבל הנתונים האחרים שלו, האסיסטים, ראיית המשחק המצוינת שלו, הם אלה שתרמו לברצלונה. גם עכשיו הוא משהו עם 1-5 מהשדה בינתיים, אבל כמו שאמרת, אסיסט שישי, והרבה הרבה תרומה ממקומות אחרים במשחק. הנה אני אומר לך כבר עכשיו, אל תגיד שלא אמרתי לך. השלשות שלו יגיעו, ואתה תראה שהוא יביא אותם בזמן. דיברנו על הפיינל פור ששרס לפני שנתיים, שנה שעברה, גם הנקודות והאחוזים הגיעו בפיינל פור שהיה בתל אביב. היוונים עם דיאמנטידיס, שוב התקפה סבלנית שמסתיימת בשתי נקודות. כן, שתי התקפות האחרונות של היוונים אחרות לגמרי, סבלנות, מגיעים תחת הסל. כן, הליכה פנימה, לא כל כך מתפתים לזרוק מבחוץ. קצב יווני. שרס למכבי. שרס רוצה זכייה שלישית ברציפות ביורוליג, כמו שעשתה ספליט בתחילת שנות ה-90. בטיסט הולך על שרס, בורשטיין הולך לשלוש, בחוץ בסטון מרחף כדי לקחת את הריבאונד הזה. תשמע, רוטציה מעניינת מאוד של היוונים בהגנה, הם קופצים לשמירה כפולה ומביאים שחקנים ברוטציה יפה, הכריחו עכשיו את מכבי לזריקה פשוט קשה, מכבי היה מזל שיש לה את בסטון לריבאונד. מכבי לא מצליחה לעשות נקודות מההתקפה הזאת. שרס ניסה להתחכם, זרק את הכדור על הגב של השחקן במטרה לתפוס אותו שוב. פארקר עם העבירה. ופארקר זו העבירה הראשונה. מצבת העבירות של מכבי עד עכשיו היא סבירה וטובה, להוציא את קומטוס, את גרין עם שלוש עבירות, כל שאר השחקנים שתיים ומטה. דיאמנטידיס עושה צעד אחורנית, יוצא מחוץ הצבע ועושה את הנקודות. קצת היה לא רעה לבסטון. כבר היו מספר סלים כאלה שהיה בהתאמה בהגנה של מכבי, שחקן גארד יווני מול גבוה של מכבי. 52-48, ולא כמו שהופיע לכם על המסך קודם. בורשטיין עושה את העבירה השלישית שלו, ופתיחה טובה של פנתנייקוס לרבע השלישי. פתיחה מצוינת שלהם, והקצב הוא שלהם, המהלכים הם שלהם הנכונים, להוציא זריקה אחת מטורפת מבחוץ, אבל הם מגיעים פשוט לתוך הצבע, ודיברנו על זה בחלק הראשון של המשחק, החדירות של פנתנייקוס. מכבי תל אביב צריכה למצוא פתרונות, והנה אחד הפתרונות זה דרק שרפ שחוזר במקום טל, במטרה פשוט לעצור ולשים גוף לחסום את החדירות לסל. כל התקפה של היוונים מתחילה בחדירה לסל. חצי ורטס, מספר 10. שחקן הנבחרת היוונית, שחקנו מולו בנבחרת כמה וכמה פעמים. שוב לחץ על כל המגרש אחרי זריקות עונשין. שתי נקודות בלבד יתרון למכבי. מכבי פתחה את המחצית הזאת ביתרון של 8. עשתה רק 3 נקודות לעומת 9 של היוונים.
מכבי יש עוד 8 שניות להתקפה הזו. וויצ'יץ' נותן מכה על הכדור החוצה כדי לעשות שעון חדש והתקפה חדשה למכבי. שעס פרק שער נכנס מצוין, אבל הפעם לא עושה את הנקודות. בטיס לוקח את הריבאונד. כל מי שלא צהוב במגרש הזה קם על הרגליים, אבל מתיישב מיד כאשר פנתינייקוס מאבד את הכדור הזה, ומכבי הולכת להתקפה חדשה. 52-50, וזה יהיה כדור חוץ. ללא ספק מולי חזרה פנתינייקוס אחרת לגמרי למחצית הזאת. שתי קבוצות אחרות לגמרי. מכבי מאוד מבולבלת, לא מפוקסת להוציא את שרס, שממשיך עם יכולת המסירה הטובה שלו. שחקנים אחרים עושים שגיאות. פנה מאוד חדה, מאוד ממוקדת, מה שלא כל כך מכבי, שכמעט מאבדת את הכדור הזה. וויצ'יץ' עם הכניסה הזאת, תוקף. עבירת תוקף, ומכבי ממשיכה לא לפגוע ברבע הזה. קומטוס יחזור לניקולה וויצ'יץ', זו עבירה שנייה. שרס אומר לשופט, תסתכל על המסך, יש מסכים באולם שמראים מילוכים חוזרים. הוא אומר, לא היה שום דבר. בינתיים היוונים קצת מודאגים משצ'פנוביץ'. הוא נקע את הקרסול, הוא חייב להיות מוחלט. בקושי הולך. יש עוד הרבה דקות לשחק, אבל אלו עכשיו דקות של מומנטום. אם היוונים יצליחו להפוך את התוצאה ולהיות במשחק ולקחת אותו, או שמכבי תחזור לפער שלה. מכבי במצ'אפ זון. קלייציס. פאטיס. יופי של עזרה של בסטון. ופארקר הולך עם ההתקפה הזאת של מכבי, עושה את הסיבוב מצוין, אבל לא את הנקודות. קומטוס כבר נגע בכדור וזה ברח מהידיים שלו, ועבירה של קומטוס. קומטוס, כן, קומטוס. למה חשבתי שיש לו רביעית? רק שנייה שלישית של קומטוס. על הלוח פה מופיע 2. תראה, היוונים נכנסו מתחילת המחצית, פשוט זאת קבוצה אחרת לגמרי, מעניין מאוד. 9-3 מתחילת הרבע הזה, מאוד מאוד מעניין אם היה אפשר לשמוע מה ברדוביץ' אמר להם במחצית. ומעניין לשמוע גם מה פיני אומר עכשיו, אבל אנחנו יכולים רק לנחש, כי אנחנו רחוקים ממנו. אנחנו עם הודעה קצרה וחוזרים. 5:42 לסיום הרבע השלישי, וזה אומר שבעוד 5:42 אתם מתקשרים למספר הטלפון שאמור להופיע על המסך כדי לבחור את השחקן המצטיין. זכרו, זה תופס רק מסיום הרבע השלישי. אנחנו חוזרים למשחק כאשר מכבי ביתרון 2 בלבד. מכבי חייבים למצוא את הדרך להכניס את אנטוני פארקר למשחק. בכל זאת השחקן המוביל, ה-MVP של היורוליג, הוא עד עכשיו עם 4 נקודות, ולאורך זמן, עם כל הכבוד לדרק ולטל שבאמת סיפקו את הסחורה, אנחנו רואים שמכבי צריכים עכשיו את השחקן הזה שימשוך, ופארקר הוא השחקן של מכבי, הוא היה כזה כל העונה, ואנחנו מחכים לו שיגיע. מ-13 מהקו לירוקים של פנתינייקוס, והם בשוויון 52. ושוב לחץ על כל המגרש. אנטוני פארקר. עבירה של חצי ורטס. זה מהלך שתוכנן כבר בפסק זמן. אנחנו רואים שפיני מנסה לדחוף את פארקר, לשים לו את הכדור ביד, כי פארקר גם לא הגיע בכלל לכמות זריקות. הוא את הנקודה שלו עשה בעצם מקו העונשין, הוא כמעט ולא מגיע למצבי כליאה. קהל של מכבי מתחיל להתעורר אחרי ההלם של פתיחת המחצית השנייה. פארקר. שרס נכנס.
לא מצליח לעשות הנקודות, פסטון נלחמה לכדור החוזר, קומטוס אוסף אותו מחוץ לקשת. פארקר, כל התקפה של מכבי תל אביב ברבע הזה הולכת קשה, קשה, קשה. רק שלוש נקודות של מכבי תל אביב בינתיים, איזה חסימה מצוינת. על הזריקה הזאת של שרף, אבל שרף עוקץ מהצד השני, חוטף את הכדור ומשיג את שתי הנקודות. תשמע, היו פה כמה דברים מעניינים מאוד. היוונים שמרו אזורית, תוך כדי התקפה של מכבי, אוברדוביץ סימן מהקו, והם עברו לשמירה אישית ועצרו את מכבי, אבל ראית את הלב של דרק שרף, איך שבעצם אחרי שהכדור עבד כבר למכבי, לקח את הכדור ועשה שתי נקודות מאוד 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 חשובות. לא לתת ליוונים להוביל, יש לזה אפקט פסיכולוגי מאוד במשחק. כן, והאפקט הזה עובד גם על הקהל שאומר, אם דרק מתאבד על הפרקט, מה פתאום שאנחנו נשב כאן בשקט? הקהל הזה היה שקט יחסית דקות ארוכות, אבל כל הצהובים עכשיו על הרגליים, מכבי חוזרת ליתרון של שתי נקודות, האם היא גם מחזירה לעצמה את הכדור? לא! והיתרון עובר לפנתנייקוס, 55-54, הציברטס עם השלושה המאוד מאוד מאוד נדירה הזאת נגד מכבי. עוד מעט נספר לכם על המאזן של הציברטס לשלוש נקודות מול מכבי בכל השנים, אם תהיה לי שזו השלושה הראשונה שלו, אבל אין לנו זמן לך, חושב שמכבי מנסה עכשיו להתחיל ולרוץ אחרי פנתנייקוס שמובילה עליה. תשמע, שפו ליוונים, המלחמה שהם נותנים פה והמהלכים ההגנתיים שהם עושים באמת ברמה גבוהה מאוד, והם פשוט מוציאים את מכבי מהמשחק. הנה שרס יורד עכשיו לנוח ובורשטיין נכנס במקומו. הם גורמים היוונים לשחקנים אחרים לגוע בכדור, לא לשחקנים המרכזיים של מכבי, זה פשוט מהלכים יפים מאוד מבחינה הגנתית. פארקר לבסטון, פארקר לוקח אחריות עם הזריקה הזאת לשלוש נקודות. שרק ממשיך עם זריקה לשתיים, שרק מגיע כבר ל-17 נקודות, מכבי מחזירה לעצמה את היתרון, 56-55. כדור הזה של מכבי עבר את הקו. גם מכבי יודעים להילחם, ופשוט מנעו פה סל ממש בטוח עם קצת עזרה מהיווני שלא שלט בכדור, והם לוחצים כל המגרש, הם פשוט לא מרפים, לא נותנים למכבי שום אפשרות, איך אומרים, לארגן את המשחק, לעשות דברים מתוכננים. ופארקר הוא עכשיו הרכז של מכבי, שרס על הספסל. פיני מנסה בכוח להכניס אותו למשחק. בורשטיין למכבי, דרק שרף, אנטוני פארקר, חצי ורטס עליו, פארקר עולה ועושה את הנקודות. שתיים, אבל שתיים חשובות מאוד עבור אנטוני פארקר, אולי זה הדבר שיכניס אותו למשחק. חצי ורטס, קומטוס נצמד אליו, שם עליו מצוין את היד ומונע מהכדור להגיע אל הסל. פארקר עם התקפה חדשה למכבי, בורשטיין, קומטוס. הנה שוב פארקר יקבל את הכדור. ופארקר עולה, הפעם לשלוש, טוב! ביקשנו פארקר, קיבלנו פארקר בגדול. חמש נקודות מאוד מאוד חשובות של אנטוני פארקר. כן, מה שמצריך מיד פסק זמן, אוברדוביץ' רותח מזעם, לוקח פסק זמן. אנחנו לוקחים את הבקבוק מים כדי להרחיב קצת את הגרון, ומחכים לכם. מכבי בורחת ל-61-55, עדיף ביצ'וקי. הרוסי מספר אחת שממונה כאן על המוזיקה מחריש אוזניים, אבל אנחנו ניתן לכם לרגע עכשיו עם הודעה קצרה ואתם חוזרים אליי. קוראים לו אלכסנדר סווטקוף לדי-ג'יי הזה, ואנחנו מחכים לכך שהמוזיקה שלו תרד והחבר'ה יחזרו לפרקט. פארקר חוזר מולי. פארקר חזר בדקה האחרונה בגדול, אבל חייבים להגיד שעד עכשיו זה קצב מוחלט של פנתנייקוס. 14-12 עד עכשיו מתחילת הרבע, ופנתנייקוס המטרה שלה זה להחזיק את מכבי על לא יותר מ-75-76 נקודות. אם הקצב הזה יימשך, המשחק יהיה צמוד. מכבי לעומת זאת החזירה את פארקר לעניינים, הוא עם הרבה מאוד ביטחון, וזה מהלך של פיני, הוא סידר שני מהלכי התקפה לאנטוני פארקר. לא פשוט, פארקר עשה את זה, סיפק את הסחורה. בוא נראה לאן הוא ייקח אותנו מכאן.
מקאפי עם פארקר, קרומטוס, פסטון, בורשטיין ודרק שק. הניסיון הזה של קוטלואי בפנים. שוב חדירה, הוצאה החוצה לפינה. קוטלואי 3 מ-5 מ-3 נקודות, זה המאזן של קוטלואי. צריך לדעת לזהות תוך משחק מי השחקנים שביום טוב מ-3, מי פחות. פסטון מרחף ועושה את 2 הנקודות. לבסטון יש 12. מכבי ביתרון 5, משחק צמוד, יתרון שביר. היוונים הצליחו לחזור מ-12 ולהוביל על מכבי. מכבי צריכה הגנה חזקה ונחושה עכשיו, אנחנו 2 דקות לסיום הרבע השלישי. שוב קוטלואי מקפיץ את השומר שלו, אבל הפעם הוא מכתיב ואף אחד לא שומר שם, והכדור בכל זאת נופל לידיים של בסטון. מזל גדול למכבי. מזל גדול למכבי. ועם המזל הזה מכבי גם בהתקפה, כאשר דרק שפ הולך ל3, כן! דרק שפ הוא העוגן של מכבי תל אביב במשחק הזה. תראה את הנחישות על הפנים שלו. 20 נקודות לדרק שפ. מתי שפ קלה 20 נקודות במשחק באירופה, תגידו לי? קוטלואי. אין נקודות. והכדור של... איך תדע של מי הכדור בסופו של דבר? תראה איזה מלחמה יש כאן על הפרקט. בסופו של דבר, זהו, קלייציס מוריד את הכדור. ובסטון עם העבירה, בסטון עם עבירה שלישית. שתי הקבוצות נלחמות בצורה פשוט מעוררת הערכה. ראינו עכשיו 5 שחקנים בעת ובעונה אחת על הרצפה. לא מבטרים, תראה, נוחלים. פשוט מלחמה יפה מאוד, מאבק ספורטיבי יוצא מהכלל. בסופו של דבר, על אף העובדה שהיוונים קיבלו את הכדור, לא עושים חשבון ולא נותנים לקלוע תחת הסל, שולחים לקו. על הקו, צרצריס. בהשוואה לעונה הרגילה, כאשר הגיע הוא משחקי הטופ 16, והמאבק בפלייאוף עם פילזן, הוא ירד בהרבה, גם בנקודות שלו, גם באחוזים שלו, גם בריבאונדים שלו. שחקן ש... מגיע לפיינל פור לא טוב, והנה לראיה ההחטאה שלו גם משני הניסיונות מהקו. בורשטיין עם התקפה למכבי. פארקר. עוד עלייה של פארקר. ועוד 2 נקודות. ומכבי שוב מגיע ל-10 הפרש. זאת חותמת לחזרה של אנטוני פארקר, או ההשתתפות שלו במשחק. צרצריס, פארקר הולך איתו, צרצריס מוציא את הכדור החוצה לקוטלואי ו... הסל נחשב הייתה הפרה, הכדור נחסם כשהוא היה כבר בירידה מעל הטבעת. מה שאומר שקוטלואי רושם לעצמו עוד 2 נקודות ובסך הכל 11 יש לו במשחק. והקלה השלישי בפנתנייקוס שמגיע לדאבל פיגר זה הערב. מכבי צריכה להחזיק את הכדור יותר, לא למהר. בורשטיין ל3, מחתי. חבל, אפשרו ליוונים עוד זריקה. 6 שניות. היוונים לוקחים את הזריקה הזאת, ומצליחים גם לעשות את 2 הנקודות, ולזה פיני לא מסכים, הוא כועס כל כך, פיני גרשון. ובצדק. וג'ינו הולך כדי להרגיע אותו, פנתנייקוס, לוקחת את הרבע השלישי הזה, 21-19, אבל בסך הכל, מכבי ביתרון, 68-62. עוד מעט, אנחנו חוזרים כאן לרבע האחרון של מכבי תל אביב, בדרך לגמר הפיינל פור. עוד מעט, אחרי ההודעה הבאה. שימו לב לנתונים של דרק שרפ, 20 נקודות, 4 מ-5 מ-2, 3 מ-4 מ-3 ו-3 מ-4 מהקו. ולדרק שרפ יש סיכוי טוב, יש לי הרגשה, כשאתם תחייגו עכשיו למספר הטלפון שיופיע על המסך כדי לבחור את השחקן המצטיין, אתם תחשבו עליו. אחרי שפארקר חזר לעניינים, פיני מחזיר חזרה את שרס שנח על הספסל. דרק כמובן עם היכולת הטובה שלו, מכבי יש הרכב נהדר עכשיו על המגרש. דרק כמעט מאבד את הכדור, אבל נצליח לשמור אותו עוד 7 שניות לזרוק. מכניס את הכדור לבויצ'יץ', בויצ'יץ', בויצ'יץ', 3 שניות, 2 שניות, תעלה לסל בויצ'יץ', מוריד את הכדור לקומטוס, ומכבי
גומרת את השעון ונשארת בלי נקודות. רויצ'יץ' היה עם הגב לשעון ה-24 ומישהו היה צריך לצעוק לו מהשחקנים והיה צריך לזרוק לסל במקום לנסות למסור. רויצ'יץ' עם 5 נקודות בלבד, לא המשחק שלו היום. יוצא החוצה כדי לשים יד על קוטלואי. פרק 7, לקוביץ' חוזר והכדור נופל לידיים של פארקר. 68 מכבי, 62 פנאתינייקוס. שרס נכנס ונחסם. לקוביץ' עם ההתקפה של פנאתינייקוס. זהו בטיס מוציא את הכדור החוצה. לקוביץ' רוצה את זה בפינה, אבל קוטלואי עושה את החדירה, לא עושה את הנקודות. בטיסט מנסה את יד ההמשך, ושוב פארקר לוקח את הריבאונד. הפעם למכבי אסור לטעות, יש כאן עבירה של צרצריס. ממש מזל למכבי, שתי הזדמנויות בשתי התקפות טובות ליוונים לצמצם את הפער. לא הצליחו לעשות עם זה שום דבר. תראה, מכבי צריכה להתחיל את הרבע האחרון הזה לדעתי, לחפש יותר את וויצ'יץ', להכניס אותו, תנועה של שחקנים, קצת יותר לגרום ליוונים לזוז, כי היוונים לוחצים את הכדור ועוזרים לתוך הצבע, עוזבים לגמרי שחקנים בצד הרחוק. אוברדוביץ' מנסה להחזיר את אלברטיס בשביל להרוויח עוד שחקן שיכול לקלוע משלוש. שרס הולך אל וויצ'יץ' ומקבל בחזרה. והפעם העבירה היא של לקוביץ', עבירה רביעית של לקוביץ'. לא משחק של לקוביץ' ירצה כל כך לזכור. לקוביץ' ילך שוב אל הספסל, הוא ישב שם דקות ארוכות ונכנס במקומו מספר 5, קלייציס. וויצ'יץ' הולך אל דרק שר, פארקר, והחסימה הייתה שם של דיאמנטידיס. המצלמה מתרכזת בלקוביץ', כאמור 4 עבירות, ולקוביץ' עם 4 נקודות בלבד, 0-4 מ-3, זה מה שהוא עשה הערב. היוונים עד עכשיו עם 24 ניסיונות לזריקה מטווח 3 נקודות. שרס מכניס פנימה לוויצ'יץ'. סל, הפרה. שתי נקודות נדירות הערב לוויצ'יץ', חשובות מאוד למכבי שעולה ל-70-62. דיאמנטידיס. פטיס לא מצליח לעבור את החסימה של קומטוס, הגנה טובה היום של קומטוס. כן, הוא שמר לפני בטיס וגרם לו לקבל את הכדור אחרי הלוח. שרס. וויצ'יץ' עם הסיבוב, עם הנקודות. דיברנו על הצורך להכניס את וויצ'יץ' למשחק וראינו ששני הסלים האחרונים הלכו לכיוונו של וויצ'יץ'. אף אחד לא מפריע לקוטלואי לקחת את הזריקה הזאת ולרשום עוד שלושה לחשבון שלו. 72-65, קומטוס. חבל שדווקא קוטלואי שנמצא ביום טוב בזריקה לשלוש הוא זה שעוזבים אותו. פרק מכניס לניקולה, ניקולה שוב עם הגב לשעון. שרס רואה את השעון ורואה רק רשת. משחק נהדר, הכדור הלך מסביב, נכנס פנימה, קבצו את ההגנה והוצאת כדור. אנחנו יודעים שוויצ'יץ' הוא מהגבוהים עם יכולת המסירה אולי הטוב ביותר באירופה, והשאיר את טל לזריקה טובה. סל שדה שני בסך הכל של שרס הערב, כאשר אנחנו 7 דקות לסיום המשחק, ומכבי שוב ביתרון 10. חושב שקומטוס עד עכשיו עושה עבודה סך הכל טובה מאוד, בטח בחלק ההגנתי, כשהוא לא מצליח לעצור שחקן, הוא עושה לו עבירה, הוא נלחם על עמדות, תורם את התרומה הנהדרת מהספסל. שצ'פנוביץ', פמרלינג, וויצ'יץ' עליו, אלברטיס מקפיץ את קומטוס, נכנס לתוך הצבע ועושה 2 נקודות. 75-67. איזה ניסיון יש לאלברטיס. שרס
שתי נקודות יש לו, אבל ההתאבדות הזאת הייתה גם בשביל שריקה לפאול שלא הגיע. והוא תראה איך שהוא מדבר אל השופטים, הוא חי את המשחק. שוב קומטוס במשימת הגנה, הפעם על קוטלואי, מוציא את זה לאלברטיס, אלברטיס מנסה לעשות את אותה הטעיה על שב, גם דוחף אותו עם יד אחת, עושה את הסיבוב, מאחתי, ריבאונד, קומטוס. זריקות קשות של היוונים עכשיו, הם מנסים בכוח. שרס, 10 למכבי, האם דרק יעשה יותר, הכדור הפעם בחוץ, אין שום צהוב באזור כדי לקחת את, את הריבאונד. דיאמנטידיס, קוטלואי, נכנס הפעם, לא עושה את הנקודות, שלושה שחקנים של מכבי והכדור בורח להם, אבל שרף נמצא שם כדי לא לאפשר ליוונים לקחת אותו. פיני רואה את השעון עוד 5:30, 10 למכבי, הקהל הצהוב על הרגליים, אסור לעשות עכשיו טעויות. קומטוס, שרס, עולה, אין סל, אבל יש שם עבירה עליו, עבירה של דיאמנטידיס, ושרס הולך אל הקהל ואומר, חבר'ה, באתם עד מוסקבה, תעשו קצת רעש. הם עושים, הם עושים. תשמע, היה סימון של תרגיל מהספסל, משחק של פיק אנד רול, שבסופו של דבר עם ההגנה מגיבה בצורה מסוימת, משחררת שחקן בפינה לפעולה, ושרס החליט בכל זאת לקחת ולהיכנס עמוק יותר לטופס קולי הנקודות. האולימפיסקי במוסקבה, צבוע בצהוב ומחכה. 5 דקות, 18 שניות לסוף המשחק, מכבי ביתרון 10, וגמר הפיינל 4 מתקרב. אנחנו בפסק זמן, אנחנו בהודעה, וחוזרים אלינו מולי קצורין ורמי בייץ עוד מעט. מכבי תל אביב נגד פנאתינייקוס, זהו מפגש ה-22 בין שתי הקבוצות, רק נגד ריאל מדריד מכבי תל אביב שיחקה יותר בהיסטוריה שלה באירופה, 33 מפגשים. היא מובילה 11-10 במפגשים הקודמים, היא קרובה, היא אמורה להיות קרובה לניצחון גם הערב. שרס עם הנקודה הראשונה משני ניסיונות מהקו. כן, הקצב בדקות האחרונות הוא חזר שוב להיות הקצב של מכבי. ראינו שלאחר הרבע השלישי הטוב של היוונים, שהם הורידו את הסקור של מכבי והצליחו אפילו לנצח אותו בשתי נקודות, מכבי חזרו לקצב שלהם. פארקר חזר קצת לעניינים, שרס, בויג'יט נכנסו, שחקני המפתח של מכבי, והם אלה שצריכים להוביל את מכבי עכשיו. עבירה של קומטוס שמקבל צעקות אימים משרס מכל הספסל, כי אם שיבחנו אותו קודם על משחק ההגנה שלו, פה היה צריך לעשות את העבירה הרבה לפני, כבר בחדירה שהוא הרגיש שהשחקן עובר אותו, הוא עשה חטא על פשע, גם אפשר לו לקלוע וגם ביצע את העבירה ושולח אותו לקו. עבירה רביעית של קומטוס, אחרי הצעקות באות התפיחות והצ'פחות ומילות העידוד של מוני כרגיל, של מוני ושל עוד כמה חברים. אנחנו ב-10 הפרש למכבי, על הקו עומד דיאמנטידיס, והכדור לפנים, דיאמנטידיס מצליח לעשות 3 נקודות מההתקפה הזו. פארקר למכבי תל אביב. עבירה של דיאמנטידיס, שלישית שלו. דיאמנטידיס סך הכל די מפתיע היום מבחינת הנקודות, 16 נקודות עד עכשיו, הוא ידוע בעיקר בזכות היכולת ההגנתית שלו, והוא בעצם נותן את מה שלקוביץ' היה אמור לתת. מכבי תל אביב יש עוד 4 דקות 55 שניות לסיום המשחק הזה. פארקר, 9 הפרש למכבי. בסטון, דרק שער מוציא החוצה, שרס לא לוקח את הזריקה, מכניס את הכדור מצוין לבויצ'יץ', ויש כאן עבירה. זה עבירה מכוונת, עבירה בלתי ספורטיבית, אבל שים לב למסירה הזאת, זה רק שרס יכול לתת. הוא כדרר שמאלה ומסר בלי לראות ימינה, תשמע, זה פשוט אומנות. העבירה היא של אלברטיס. כן, הוא בכלל לא היה לו שום סיכוי לחסום את וויצ'יץ', הוא הלך על היד שלו, וזאת עבירה בלתי ספורטיבית. שעון עוצר על 4:40. וויצ'יץ' על הקו. חשוב מאוד, זה מסר ליוונים שהם לא יוכלו להרביץ פה כמו שהם אולי רוצים עכשיו בדקות האחרונות. עונה
שעברה בחצי הגמר נגד CSKA, וויצ'יץ' סיים עם 14 נקודות, יש לו פחות הערב, הוא מגיע עכשיו ל 10-11. ומכבי יהיה כדור מהצד, מכבי מובילה 11 הפרש. האם אוברדוביץ' מבין? לא, זה עוד מוקדם, זה עוד מוקדם, 4 דקות, 40 שניות, הרבה הרבה זמן. אנטוני פארקר למכבי. וויצ'יץ'. איבוד כדור של מכבי. בכל זאת מכבי עד עכשיו שישה שחקנים עם ספרות כפולות מבחינת השגת נקודות. זה מראה על המשחק הקבוצתי, על העובדה שמכבי יש הרבה שחקנים שיכולים לקלוע והם לא תלויים בסקור של שחקן אחד. וויצ'יץ' יורד כעוס מאוד אל הספסל והקפטן גור שלף על הפרקט. אגב, כל ארבעת הקפטנים בפיינל פור השנה הם שחקני ספסל. מישהו צריך לבוא לעזור כאן. שתי שניות וקוטלואי לוקח את הזריקה. השופטים מסמנים כאן. תשמע, דרק נותר עם פמלינג תחת הסל, כבר דיברנו על הפרש הגבהים שלהם, ופשוט הוא ראה שהזריקה הולכת מהפינה והוא דחף מרחוק את השחקן שלא יהיה שום סיכוי, הנה אנחנו רואים כאן את הדחיפה שלו, שלא יהיה שום סיכוי בשבילו לקחת את הריבאונד. דיאמנטידיס. קוטלואי, שתי נקודות. שתי נקודות. שוב, חדירה והוצאת כדור. 81-72, 3 דקות 35 שניות לסיום המשחק הזה. שרס, פארקר, עוד 3 שניות לזרוק ותראו לאן הולך הכדור. מכבי בלחץ גדול. פעולה הגנתית טובה של היוונים, שמירה כפולה לאנטוני פארקר כמעט בסוף שעון ומסירה לא טובה לדרק, עיבוד כדור. בורשטיין חוזר במקום פארקר, יורד קצת לקחת אוויר. מכבי עכשיו עם שלף, פסטון, בורשטיין, שרפ ושרס. שלוש דקות, 10 שניות לסוף המשחק הזה, זהו קוטלואי. שוב קוטלואי, הוא לוקח עכשיו את החדירה והעבירה היא של שרס. תשמע, ההגנה של מכבי מאוד מעניינת, החילופים שהם עושים, הם לא חוששים להחליף ולהשאיר את דרק שרפ הנמוך עם פמלינג הגבוה, היוונים לא רואים את זה ומחפשים שחקנים בחוץ במקום להכניס את הכדור לפמלינג תחת הסל. וויצ'יץ' חוזר עכשיו במקום שלף. קוטלואי על הקו. הכדור הזה הולך החוצה לקוטלואי, 16 נקודות. הוא הקלה המצטיין של פנאתינייקוס יחד עם דיאמנטידיס. הוא יכול להיות לבד אם הוא יכניס את הכדור הזה. ואכן יש לו 17 לקוטלואי. בדרך כלל קלאי של 85%. טוב שהחטיא אחד. היה קלה מצטיין ביורוליג ב-99 עם פנרבחצ'ה לפני הרבה הרבה שנים. עכשיו שרס מקבל, פסטון נכנס ונותן את הכדור לוויצ'יץ', הספסל היווני רצה שם עבירת תוקף של בסטון, אבל במקום זה הוא מקבל שתי נקודות של בסטון על הפנים ומכבי ב-83-73. ראינו משחק בין גבוהים, מסירה של גבוה לגבוה ועל אף החסימה של פמלינג אפשרות לריבון התקפה. מה זה היה מיותר? גם ההשערה של אלברטיס לבד מתחת לסל וגם העבירה של בורשטיין. ירידה רעה מאוד של מכבי להגנה, לא היו מתואמים, ותראה איך דרק אוסף את כולם לדבר איתם, ללכד אותם. אני ואתה רואים, אני מקווה מאוד שגם הבמאי קצת יראה לנו לפעמים. אבל בינתיים דרק יורד ופארקר חוזר. דרק שרפ הוא השחקן המצטיין שאתם בוחרים בו. 20 נקודות בינתיים, בורשטיין עם 4 עבירות, אלברטיס על הקו.
ההפרש של מכבי יורד לשבע בלבד. אנחנו שתי דקות 33 שניות לסיום המשחק הזה. מכבי רוצה גמר פיינל פור. בורשטיין רץ כל הדרך ומקבל את העבירה הזאת מקוטלואי. ושוב סימון לעבירה במתכוון. עבירה בלתי ספורטיבית. לא היה לו שום סיכוי לשחקן לעצור את הטל ראשון לסל. הוא בא מאחוריו. בהחלט שריקה מוצדקת של השופטים. וזה מה שהשופטים מסבירים עכשיו למרו ברדוביץ'. הוא ממשיך בהצגות שלו, זהו ברדוביץ'. יותר ברור מזה לא יכול להיות. אם בקור שופטים רוצים להראות עבירה בלתי ספורטיבית, צריך להראות את הקטע הזה. עכשיו זהו שרס שאוסף את השחקנים של מכבי במרכז המגרש. ומכניס בהם קצת נאומים. בורשטיין בינתיים עושה עוד נקודה מהקו. 84-76. ועוד אחת. פיני מחזיר את דרק, הוא חש שדרק טוב היום, משחק ענק של דרק, והוא נתן לו לנוח את החצי דקה, נתן לו לקחת אוויר והחזיר אותו חזרה למגרש. הוא גם רוצה שחקן עם אחוזי כליאה טובים מהעונשין, ודרק הוא קלעי עונשין מצוין. כן, ובורשטיין יורד לנוח עם 14 נקודות, יום גדול גם לבורשטיין, מחצית גדולה. ועכשיו, בומבה של פארקר! ומכבי עולה ל-87-76, 11 נקודות, 2 דקות ו-11 שניות לסיום המשחק הזה. והבומבה הזאת מסמלת אולי את המסמר האחרון שנתקע בארון של פנתינייקוס. אני משחיל את המילה אולי כי בכדורסל הכל יכול לקרות. הנה 2 נקודות של צ'פנוביץ', אבל זה נראה טוב עבור מכבי. פארקר בדרך להתקפה חדשה, 87-78. הנה מכבי מגיעה אל 90 הנקודות שציפינו ממנה, שזה אחד מהמפתחות להצלחה נגד פנתינייקוס. כן, והיוונים גם לא יכולים לבצע עבירות עכשיו, כי הם עברו את 4 עבירות הקבוצתיות, וכל עבירה שולחת שחקנים של מכבי אל הקו. מה ותראה, זה שחקנים של מכבי? הוא שולחת את שרס. ואלה שמחזיקים בכדור עכשיו זה הגארדים, גם דרג, גם שרס, גם אנטוני פארקר, הם שחקני כדורסל עם אחוזי כליאה יוצאים מהכלל מהקו, ולכן השליטה עכשיו היא גם של מכבי מבחינת כל מה שהולך לקרות כאן. רבותיי ורבותיי, אחרי הזריקות של שרס, יישארו דקה 42 שניות. למכבי יש כרגע 9 נקודות על הלוח. שרס עושה 10 נקודות. פיני מסמן לקהל שעוד לא יתחיל להשתולל, שיחכה קצת. היא כמו מכבי יודעת שצריך לחכות עד החלקיק השנייה האחרון. מי כמו היריבות של מכבי, ראה עונת יורוליג 2003-2004. פנתינייקוס הולכת עם שטפנוביץ' שמוציא את הכדור החוצה לקוטלואי, נכנס ולא עושה את הנקודות. בסטון נותן את המכה על הכדור והכדור עובר את הקו. החגיגה של הצהובים ביציע מתחילה. 11 הפרש למכבי, דקה 27 לסיום והכדור של הצהובים. חילוף מעניין, פיני מוציא שחקן גבוה, מכניס עוד גארד נגד הלחץ של היוונים. שרס, שרפ, בורשטיין, וויצ'יץ' ופארקר. זו החמישייה של מכבי עכשיו על הפרקט מול פנתינייקוס ב-11 נקודות יתרון. בורשטיין. פארקר, יש עוד 7 שניות להתקפה הזאת. בורשטיין מאבד את הכדור. קוטלואי, מריץ. אלה שתי נקודות. כאשר פארקר מצמיד את הכדור לקרש, 89-80. עכשיו אנחנו נכנסים לדקה האחרונה. פה ושם אתה רואה כבר מבטים של השלמה עם הגורל אצל אוהדי פנתינייקוס, אבל תאמינו לי שהשחקנים שלה חושבים אחרת. פארקר. תראה, העובדה שהיוונים לא מבצעים עבירה די גומרת, תגרום להם פשוט שיגמר הזמן. מכבי מאבדת עוד כדור. 36 שניות לסיום, עוד התקפה של היוונים, ומוציאים את הכדור החוצה. צ'פנוביץ' סוחט עבירה. השעון נעצר על 27.7 שניות. האוהדים של פנתינייקוס יודעים, האוהדים של מכבי יודעים. פסק זמן, עבירה חמישית. כן, עבירה חמישית של בורשטיין, פסק זמן. לוקח פיני גרשון, אנחנו לפני הפינאלה מאפשרים לכם עוד תשדיר אחד וחוזרים.
ובפסק הזמן הזה הדי-ג'יי אלכסנדר סווטקוף משמיע את השיר דו אדידי, שבו יש שתי שורות: She looks good, she looks fine, מקאבי, looks good, looks fine, בדרך לגמר הפיינל פור. אפשר מתאים, להגיד את זה כבר מולי. אפשר, וזה מתאים גם למקאבי וגם ללהקת המעודדות הנהדרת שישנה כאן על המגרש. תשמע, יש פה חגיגה גדולה, כל המגרש, תסתכל, הוא בעצם צהוב, פשוט מדהים, אנחנו נמצאים במוסקבה, הכל פה צהוב, זה לא להאמין. ולקראת המשחק השני עדיין הרבה מאוד כיסאות ריקים במקומות שאוהדי CSKA צריכים לשבת בהם. הייתה להם חגיגה גדולה אתמול כאשר קבוצת הכדורגל הפילה לגמר ואופה, אבל בכל מה שקשור לכדורסל בינתיים מבחינת האוהדים של CSKA, אכזבה גדולה למארגנים. זהו משחק ביתי לגמרי של מכבי תל אביב שכובשת כאן את העולם. היוונים יודעים שמחר בבוקר הם יכולים לשרוע הביתה. כן, ומכבי בטיימאוט הזה קודם כל הכניסה את גור שלף, שיהיה עוד שחקן מוסר ומוביל כדור. צריכה פשוט להכניס את הכדור באיזשהו תרגיל, באיזושהי תנועה שוודאי הסבירו להם על הספסל, כי ברגע שהכנסת את הכדור היוונים פשוט הצטרכו לעשות עבירות. עכשיו אין להם פשוט ברירה. לדוש צ'פנוביץ', הפרש 7. לקוביץ' על שרס, שרס מנצח את לקוביץ'. פרק שער, 17 שניות, 7 הפרש. הקהל רוצה עולה. שרס נותן בחוכמה גדולה לכדור לצאת החוצה. הרוויח עוד שנייה. כמה שחקן כדורסל טוב צריך להיות גם חכם, ויש כל כך הרבה כאלה אצל מכבי תל אביב. שוב יורדים לפסק זמן. אתה יודע מה? אפשר להישאר הפעם עם המעודדות האלה, שהקהל בבית גם יראה כמה הן יפות? אפשר, חברים בירושלים, או שאתם צריכים עוד תשדיר? פסק זמן, שהמשחק למעשה די גמור, אבל מראה את אוברדוביץ' איזה פייטר הוא, הוא לא מבטר. המשחק די גמור, מה זה די גמור? המשחק גמור. אוברדוביץ' לא מבטר, לוקח עוד פסק זמן, מנסה לעשות עוד איזשהו מהלך, אולי, תשמע, כל הכבוד, גם את זה צריך להריך. החברה האלה מתכוונים לפלוש אל הפרקט כאשר ישמע הבאזר לסיום. אני הייתי מציע להם לא להתעסק עם כל מי שלובש כאן מדהים ברוסיה. אבל השמחה כאן גדולה מאוד באולימפיסקי שהפך הערב להיות צהוב. אני לא יודע איך זה ייראה בגמר ביום ראשון, אם CSKA אחרי תגיע לשם. עוד מעט, יותר מאוחר הערב, אורי לוי יצטרף אליך מולי לשידור המשחק השני, חצי הגמר השני, בין טאו ויטוריה לבין CSKA. אנחנו 10 שניות לפני סוף חצי הגמר הראשון. פיני מחזיק את הלב, מכבי עולה לגמר בפעם השנייה ברציפות. גור שלף מתכבד גם הוא בשתי נקודות בחצי הגמר הזה, מעלה את מכבי ל-91-82. הפרפור האחרון של פנאתינייקוס, שרס גם נותן לשצ'פנוביץ' את האפשרות לקלוע, וזה נגמר. אם היציעים היו צהובים עד עכשיו, גם הפרקט יהיה עכשיו צהוב. מכבי תל אביב מנצחת את פנאתינייקוס ועולה לגמר הפיינל פור 2005. היו רגעים במשחק שהיה קשה, אבל רגעים אלה היו מעטים, כאשר מכבי תל אביב החזיקה ברסן רוב המשחק. היא קיבלה מולי מבורשטיין ומדרק שרפ את הנקודות, מרב הנקודות במחצית הראשונה, אבל במחצית השנייה וויצ'יץ' וגם שרס ובעיקר פארקר חזרו לעצמם והשלימו את התמונה. מלבד הרבע השלישי שהיה רבע של פנאתינייקוס, גם בקצב, גם ביכולת, ואפילו הובילה פעם אחת, אלה היו, אתה זוכר, דיברנו על זה, דקות של מומנטום, דקות של אופי. מכבי גילתה אופי, נחישות, פיני לקח החלטה, נתן את הכדור בידיים של אנטוני פארקר, שעד אז לא היה פשוט במשחק. אנטוני פארקר בחמש נקודות גדולות, איתה את הקף שוב למכבי, ויחד עם דרק שהיה טוב לערב כל המשחק. טל בורשטיין שהיה מחצית ראשונה נהדרת, ניקולה וויצ'יץ' שברבע האחרון חזר לעניינים, חזרו והובילו והביאו את האיכויות משחק שלהם. דיברנו על זה לפני המשחק, שאם מכבי יגיעו ל-90 נקודות שלהם הם ינצחו. פנאתינייקוס
צריך גם להעריך את מה שהיא עשתה. אני חושב שביכולות של שתי הקבוצות, פנאתינייקוס לא יכולה לעשות יותר ממה שהיא עשתה מול מכבי. מכבי קבוצה מאוד מאוד איכותית, הרבה יותר מפנאתינייקוס, והניצחון בסופו של דבר הולך לקבוצה הטובה. אנחנו משחזרים את התמונות מהניצחון הגדול של מכבי. חבל שלא בוחרים כאן להראות את השמחה הגדולה ביציעים. כדורסל זה לא רק לקלוע ולקחת ריבאונדים, כדורסל זה גם הצבע מסביב, ובמיוחד שמדובר במכבי תל אביב, במיוחד שמדובר בפיינל פור, ויש כאן הרבה מזה הערב. אין ספק שגם זה היה חלק גדול מאוד במאמץ של מכבי תל אביב לקראת העלייה לגמר, גמר הפיינל פור. אנחנו רואים שפיני מוכן ליד אורי לוי לרעיון, אבל יש בעיה חתנה. הרוסים לא מספקים לאורי מיקרופון, ואנחנו נצטרך לחכות קצת עם הרעיון הזה. כאמור, יותר מאוחר, חצי הגמר השני. בינתיים אנחנו ננסה בכל זאת להתארגן כאן, ואתם באופן תחזיקו עד שנחזור, כאשר אנחנו מקווים להביא גם רעיונות של המנצחים.